כמוך, והזמן שהוא גייס אותך, והזמן שהוא השקיע, ויש כבר אפילו שבועיים שהוא ישן בלילה ואומר, מילא לנו את הפונקציה הזאת. אז תגיד לו, תקשיב, אני רוצה לשם, זה עשה לו כאב ראש, מבינה? זה בדיוק המקום, זה... רגע, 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 לכן להגיד תנסי, לא כל כך מדויק, מה זה תנסי? תגיד, תנסי לו סחרחורת, ואז הוא יגיד, רגע, מה, היא רק נכנסה לפה, מה, היא כבר רוצה לעזוב, כבר לא מתאים לה, כבר מתחילה לקטר, כבר מתלוננת. מה נסגר? אבל עושים את זה בצורה חכמה. מה שצריכה לעשות, זה קודם כל, עכשיו איך זה הולך? יש את הבוסית שלך, את הבוסית של שם, ועוד בוס אחד. איך זה עובד? זה השרשרת הפיקוד. מי בסוף צריך להחליט להעביר אותך? זאת השאלה. זאת שאלת המפתח. אני חושבת שזה קשור בשני אנשים שבאחר כאן. גם הבוסית שלך? הבוסית שלך? מה אכפת? הבוסית שלך צריכה להסכים שיעבירו אותך, או צריכה לרצות שיעבירו אותך? ברור. לא, לא יודע מה ברור. כי היא צריכה לרצות לקבל אותך, והיא צריכה להסכים שיעבירו אותך, זה גם? אוקיי. היא צריכה להסכים עם זה שאני אעזור. עכשיו, רוב הסיכויים... היא צריכה להסכים עם זה שאני אתקבל לשם בכלל. אוקיי, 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 אוקיי. רגע, אבל אין בסוף מישהו שמחליט? לא, אני חושבת שזה קשור רק בשני אנשים האלה. מישהו, אבל בסוף יש להם מנהל גם כן. שצריך להגיד, תעבירו יותר כוח מפה לשם, לא? זה ברמה של הידוע. אה, הם פשוט יכולות להחליף ביניהם? אוקיי, מהיום תעבדי פה רגע, אבל לא, אבל אני לא כל כך מסכים איתך, כי מי בסוף מחליט כמה כסף תקבלי, לא זאת ולא זאת, המנהל, נכון? את האמת. יש במשרה הזאת סכום מסוים, משרה מסוימת של... לא, אבל מישהו בסוף צריך להתעדכן... אה, רגע, רגע, ואת יודעת שמחפשים שם? כן, משרה שהתפנתה בגדרות, אני יודעת... אה, התפנתה, אז זה לא שזה... הבנתי, כי חשבתי שאני מנסה להצטרף לצוות... לא, משרה... אה, אתם יודעת שמחפשים עכשיו? כן. הבנתי. אוקיי, הבנתי, לא, זה משהו אחר. לא, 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 כי אני אמרה, כי יש איזה מחלקה, בא לי לעבוד שם. לא, לא, ממש לא, התפנתה משרה, אני יודעת שהיא זמינה. את יודעת שגם מחפשים. מחפשים, אני יודעת שמבחינת השכר, מבחינת היכולת שלי, אני מתאימה לשם, ואני רוצה לעבוד. אוקיי, אז תראי, אז מי שבעצם נפגע, מי שיתרם, זאת המחלקה היא, לפי החשיבה שלך. מי שיפגע, זאת המחלקה הזאת, נכון? זאת האמת. את מפחדת שהמחלקה של אם זה, שהבוסית שלך היום תיפגע. נכון. שהמחלקה שלה תיפגע, שמה שזה לא יהיה. כן, כי... תגידי לי, ומה, ויש אפשרות שעשו לך תפקיד משולב? יש דבר כזה? סתם נשאר בעיקרון. לא יודעת כמה זה ריאלי. כי אם צריכים מישהי זה למשרה מלאה שם? כן. כאילו אי אפשר, אי אפשר לעשות חפיפה נגיד, שאת נגיד בחודש הראשון את משלימה פה עד שיגייסו מישהי אחרת, כי את יכולה להגיד, תראה, נגיד שיגידו לך, אנחנו אבל לא יכולים לתת לך לעבור לשם, כי פה יישארו בלי אנשים. אז את אומרת, אין בעיה, אז אני בחודש, אז אין בעיה. אני אעשה פה חצי, או לפחות תשמרו לי את המשרה הזאת, לפחות תשמרו לי. אני מבחינתי אין לי בעיה לעשות איזה קומבינציה שאפשרית מבחינת מה שהם יכולים להציע. זאת אומרת, אין לי בעיה להתקבל פה או שם, מלבד שזה שאני בסופו של דבר איכשהו יעבור למחלקה השנייה. אוקיי, לא, בסדר, אני אומר, צריך לבדוק מה האפשרויות, כי אני יכול להגיד, אנחנו צריכים מחר מישהו שם למשרה מלאה, ופה את לא יכולה לעזוב את המשרה, כי אם תזבים פה את המשרה, יקרה איזה אסון, יכול להיות גם זה. עכשיו, מה שצריך לעשות, אם את טוענת שמי שמחליט, מי שבסוף צריך לקבל את ההחלטה, עכשיו, במי זה נראה לך יותר תלוי? בבוסית של המחלקה החדשה, איפה יותר מרכז הכוח? בזה שהיא תרצה לקבל אותך, או בזה שהיא תסכים לשחרר אותך? חצי, חצי. אז את צריכה להתעדד עם שתיהם. אני לא רוצה לומר. כן. את צריכה, תקשיבי. עכשיו תסתכלי. עכשיו, בגלל שזה זמן קצר. קצור. בסדר, לא. כי מחפשים מישהו. כאילו, זה לא שחשבתי שאני מנסה סתם להתנהד לאיזו מחלקה. בסדר. בגלל שזה זמן קצור, לכם זה כן צריך להיות פורמלי. זה לא יכול להיות בצורה מובלעת כזאת, זה עוד פורמלי. תקשיבו, ראיתי שמתפנה שם משרה, אתם מכירים אותי, נכון, לא מספיק זמן וזה וזה, אבל אני אשמח שתחשבו על אופציה שאני אעבוד שם ותתני את ההסבר. עכשיו, תגידי, העבודה הזאת בתפקיד הזה טוב לי, אבל להם תגידי את השיקול שלהם. אני יכולה לתרום יותר. אני רוצה, ותעשיתי בצורה עוד יותר דרמטית, תגידי, אני רוצה שהארגון יצליח, מה שזה לא יהיה, ולמען הזה אני חושבת ששם אני אתרום יותר. עכשיו, וכל אחד יספרו לו את האינטרס שלו. לא ברור מה האינטרס שלה, היא ברור מה האינטרס שלה לגייס אותך. כי את אומרת לה, תקשיב, המחלקה שלך תרוויח יותר. מה האינטרס שלה לשחרר אותך? במילאון במוחר... לא יודעת מה. לא, רגע, לא, לא. אנדרבז, יכולה להגיד, אז האינטרס שלי היא שישארי פה כמה שיותר.
כי את עושה יותר טוב לכולם. וכשלא תרצי את הכי הביתה, מה אכפת לה? ביחס למחלקה שלה, מה אכפת לה? היא קיבלה כוח אדם יותר איכותי, פחות כסף, וזה, מה אכפת לה? מה האינטרס שלה? אז קודם כל צריך לחשוב על זה, כי זה קודם כל מה האינטרס שלה. דבר שני, גם נפגעת מזה, כי המחלקה שלה מאבדת כוח אדם יותר איכותי. אבל אני יכול להגיד לך מה האינטרס שלה. האינטרס שלה יכול להיות, א' כל, המצפון שלה שהיא רוצה שהארגון ירוויח, ב' כל האינטרס שלה יכול להיות שהיא לא רוצה שיגידו שהיא גרמה נזק לחברה בכך שהיא בזבזה את המשאבים שלך עליה. זאת אומרת שאם היא השנייה ממש תרצה שתעבדי אצלה, והוא יחשוב גם כן שממש רצוי שאת תעבדי שם, אז היא, האינטרס שלה יהיה לא להסתכסך עם שתיהם. מבינה את הרעיון? את לא הבאת אותי? ככל שיותר אנשים בחברה, תקשיב, יש פה מבחינתי שלושה. המנהלת הקיימת, המנהלת החדשה, והבוס. עכשיו, ככל שיותר אנשים בארגון ירצו שאת תעבדי במחלקה החדשה, אז האינטרס שלה יהיה שתעבדי שם, כי היא לא רוצה להסתכסך איתם. לא כי היא רוצה שתעבדי שם. אם האינטרס שלה שתעבדי שם, אם כן, אתה שתעבדי אצלה, אני שימאס לך ואז תעברי לשם. כי אתה שתתפטרי אחר כך, מה אכפת לה? היא בסוף נמדדת לפי ביצועים של המחלקה שלה. אבל יש פה שני דברים. אחד, היא רוצה את האינטרס הכללי, ושתיים, גם היא לא רוצה להסתכסך עם אנשים אחרים. זאת אומרת שאם הבוס, היא כפופה למישהו, היא מפחדת ממישהו, אם הבוס שלה איכשהו השתכנע, ובסוף שתיהם, כולכם ושתי הזה, ועובדים אצל מישהו אחד. עכשיו, אם הבוס הזה השתכנע שאת פה יכולה להביא יותר תועלת במחלקה השנייה, אם איכשהו השתכנע, אני לא יודע, צריך לחשוב על זה, אחר כך להוריד את זה לפרקטיקה, אם הוא, אני אסביר לך את הקו חשיבה, אם הוא השתכנע, אז בעצם זה אומר שהוא חושב שהבוסית שלך לא מספיק טובה, שאם היא יוזמתה בכלל לא יוזמת להעביר אותך לשם, כי אם יוזמתה צריכה ליזום, כי הוא אומר לה, מה, את דואגת לאינטרס שלך, את צריכה לדאוג לאינטרס של החברה, החברה תעביר יותר כסף אם היא תעבוד שם. גם אם היא בקשר טוב איתה, הבוסית שלך עכשיו, אז היא לא תרצה להחזיק מישהי שיודעת שהיא רוצה משהו אחר. אני לא מסכים, יש לה אינטרס. לא, אבל היא יודעת שהיא מבואסת כי היא יודעת שיש תפקיד אחר. והיא לא רוצה לגרום לזה תסכול עכשיו. אני לא מסכים. למה אני לא מסכים? אני אסביר למה אני לא מסכים. אם הבוסית שלה הייתה אחותה, דוגמה, אז המערכת יחסים, תתרכז, אז המערכת יחסים... מי? מי? אם הבוסית שלה... תקשיבו, אתה, אם יש לך שכל, תנסה להבין מה אנחנו מדברים, זה יותר מעניין. אני אנסה, אני לא... אחר כך אני אסביר לך למה דיברנו. אנחנו מבלבלים פה את המוח, אחר כך אני אסביר לך למה התכוון המשוח. זה קורה מעשיות, אני מתפזר. נכון, אתה אומר, מה איך, איך נגיע לשם, מה זה בכלל מעניין? תעבדי פה, תעבדי שם, תעשי את הדין, אז ראיתי פה ביה, מה שעשה תעשי. זה כאילו... בורח. אתה כאילו נסה... טוב, בוא נתקדם. מה אני נסה? אתה הוא כאילו בסדר, אני אומר, מה הם מסתבכים? קחי קוביה, עצו פעלי, שחקי, מה שעצת תעשי? זהו, מה מסתבכת כל כך? אבל זה... זה גורלי, שלומי. זה גורלי, זה רוק מטבע. רגע, בואי נסביר. מה זה מטבע? אחר כך אני אדבר איתך, עכשיו בואו... אחר כך אני אסביר לך מה דיברנו מההתחלה בכלל. אנחנו מדברים פה על נושא אחר. אוקיי. אבל אני מבין את הצד השני גם. יש פה מבנה בראש, יש מבנה, עשית סדר, חזק, כוח חלש, כוח חזק, רצון חלש, רצון חזק. בתוכו יש רצון בעד ונגד, אבל יש לו יותר רצון כזה, יש לו פחות רצון כזה. איך מחפפים את הרצון הזה על ידי שעושים את ההיפוך שלו, וההיפוך שלו הוא כפוף לו, אז ההיפוך שלו מפה, יש איזה מבנה, יש איזה סכמה שלפי העובד העניין. עכשיו תסתכלי, אם הבוסית שמעלך הייתה נגיד אחותך, לדוגמה, והמערכת היחסים האישית שלה איתך הייתה חשובה מהביצועים של המחלקה שלה, אז זה נכון שהיא כל כך חברה שלך, כל כך אוהבת אותך, כל כך זה, שתגיד אני כל כך אוהבת אותך מבחינתי שאני ארוויח פחות כסף במחלקה, ושהיא תעבור לעבוד שם. אבל עם כל הכבוד, הבוסית שלך יותר חשוב לה שהיא בסוף החודש תקבל את הבונוס שלה. זה בכלל לא מעניין אותה מערכת יחסים, היא עושה טובה שהיא מחייכת עליי בכלל, אוקיי? Mm-hmm. אם אומרים לה, תקשיבי, אם את מפסיקה לחייך, אלייך, את מקבל יותר כסף ותפסיק לחייך אלייך. מה שאני בא להגיד... גם תעשה לך פיצוץ זורק. כן, אם אומרים לה, אם את צועקת אליה כל בוקר, את מקבלת כפול, היא מציעה אליה כל בוקר. זה המוקד, יא. זה לא משנה, היא בסוף באה לעבוד שם בשביל הכסף. עכשיו תקשיבי. מה שאני מנסה לומר,
זה שזה שאת לא מתאימה לתפקיד... בשביל הקץ? נניח. נניח. זה ש... לא, כי בסופו של דבר זה שיקול כספי, איפה אני אתרום יותר? זה לא משנה אם זה עמותה או לא. בסוף, הפונקציונליות, מי יכניס יותר משאבים לארגון? זה לא משנה אם זה ארגון שבסוף לוקח את המשאבים ומחלק אותם לחזרה, זה לא משנה. שמה שאני מנסה לומר, שהבוסית שלך, את צריכה לבדוק, את צריכה לבדוק שמנתחים את זה, מה שצריך לבדוק, לתמיד מה האינטרסים של האנשים. מה האינטרסים של האנשים? יש, תראי, איך המבנה, עכשיו בוא נסביר, אוקיי, פחות או יותר הבנת מה צריך לעשות קודם כל, מה הבנת מה צריך לעשות? פרקטית, מה את עושה לרומה? פרקטית, אני מבינה שלכל אחד מהצדדים יש אינטרס מסוים. מצד אחד, אלא מצד אחד המנהלת הנוכחית שלי, אין לה כל כך אינטרס לשחרר אותי, מן הסתם השקיע בזמן. מצד שני,